יריב, מה זה? כל האנשים האלה. שוקי, מי שאתה רואה פה זה תושבי יבנאל שהגיעו למסיבת שבועות, טקס שבועות, ובנוסף אתה רואה פה חקלאים רבים שמביאים את הביקורים שלהם לאנשים פה. התושבים והחקלאים הם עובדים קשה מאוד, והם מציגים את הביקורים שלהם. מי עובד קשה? מה זאת אומרת מי עובד קשה? החקלאים ביבנאל. מי קראים יבנין? אנחנו קראים יבנין, זה קסרנו, קסמיה תודה רבה,คนתושבי חากขอบคุณครับ